יהודה, בוא, אני אדחוף אותך, וישר תביא את הנעליים. נראה לי נתקר, אנחנו נתקר בפילום. לא, מה אתה בא? מה? נכנס עומר, אמא שלי, אתה לא מביא לי את הנעליים. אני לא מגיע. תשאיר לו פה. עומר, אם אתה מביא לי אותה, אני דוקר אותך, בן זונה. מה עשינו? תביא. עומר, תראה עם כל הגוף, תראה זה ככה בתוך המים. אתה מוציא לי רלס אני אל תקברו לי, זה בא לי להיכנס. מי בא? מי בא? איזה שמן. אחרת ווילי. אני עומד פה בלי משקע עומד, נו. זיין אותך, אילן. גם אהבתי אותו עם בגדים, זה יותר נורא. אני אהבתי אותו עם בגדים וגם שתי הנעליים שלו עכשיו בפנים. איפה אני? תכוון אותי אילן עומר, תביא לי את המשור. אבל אילן, אתה רואה? תוציא לי, אילן, תוציא לך אני לא רואה אותה עומר, באלוהים, יהודה הפיל אותי לבא. תן, אני אוציא לו באלוהים. את שלי כן, תביא. בוא. אבל אתה רוצה תן, באמא שלי אני אוציא לך. לא אמרתי מתי. די קודם כל. איזה דבר שני, לך קצת עם מים. איזה לא יפה אילן, אתה רואה איזה בן איזה נוחלה איזה גדול, הוא שולט על הבריכה. נור לה. די אילן, אבל תוציא לי, נו בבקשה אתה בסדר. רצים הבריכה, בן זונה עכשיו הוא שבוע הבא. עוד חודש. שאלתם עכשיו שבוע הבא להוציא לו. די להם, טובתך אבל... כן. זה לא יפה די אבל איזה אל תקרא. רבי בימה למה אבל זה ילד מלוכלך אמא! אוי, איזה עצירה. קח את הבקבוק, רפי, קח את הבקבוק, מעלה אותו ותשפריץ עליו. יהודה בא אליי מהצד השני, אני אפתח לו את התחת. תביא, תרוק את הבקבוק, תרוק את הבקבוק לפה. שמעתי רפי קופץ באמת. אם אתה קולע מאמא שלי אני קופץ את המים להביא עכשיו הוא שבוע הבא באמת. בסתם חשבתי שאני קופץ, טוב? כן. ואני לא מגיע אבל אם אתה קולע עומר אתה תתרקה. יהודה אל תקרב, אני אסיים אותך. אתה לא מתעקד, נו אתה מפריע אני אקפוץ ואני אחסום אותו. הכל כזה. רגע, אם הוא קולע לרשת או לסל? אבל תן לי לנסות רגע, תן לו שנייה. אל תקרב יהודה, אני אסיים אותך. לא, אבל אתה מוכן לתת לי לנסות אילן לא, אתה רואה שלא. בוא'נה, לצער בעלי חיים לא מתנהגים ככה, באמא שלי. יא כבר עומר, נו. אבל פאק בו, אתה כל שנייה מאיים עליו, תן לו איזה... נעים לי, אתה יודע מה? כן. אתה מרגיש כמו שק? לא יודע לשחות. יהודה, כפכפים שלך, אחי. לא יודע. שים לי אותו שם. רפי!
רפי! כמה אני מרחם עליי? בוא תראה מה עושים כזה מצב. בוא'נה, בן זונה. מה אני בא לעזור לך? גנן. די, זה לא יפה, יהודה. זונה. זה לא יפה. חלאס, לא מתאים. לא מתאים, חלאס. למה אתה יורד? רפי! תראה מה שאתה מסך, תראה מה שאתה מסך, איזה מגעיל. טוב, יעבור לך, אבל... עומר! חשטוף בשיער, עומר! כן? זה בטח מזוהם, זה תחתוך את זה. למה אתה יורד? שים בגנן. לא בגנן, אבל זה כנס לך בעצם צבע ירוק. עומר! כנס לבית פספחת! עומר, כנס אבל יש לך פה, יש לך פה אתה זה. כזה בהנחתה ואתה לא... כנס, תשים את הראש לך רגע. עומר! תראה, אם אני נכנס, אתה נכנס? כן! שבת? כן! וואי, הבן זונה, בן כושי! תזוז! למה? של מי זה? שתי דקות של פחד. מי זה? של מי זה? של מי זה, יהודה? תן לו! עומר, תביא לי, עומר, זרוק את זה לעמוקים, זרוק את זה לעמוקים! לא יהיה בן זונה, זרוק לעמוקים! זרוק לעמוקים! זהו, כן! תטביע אותם! עומר, קח אבן. והנה עוד מעט שנייה. שור לזה אבן, עומר! תהיה גבר. עומר, קח. איפה הכדור? עומר, אל תהיה גרמן. עומר, תביא לי את הכדור, עומר! עומר, בעיניי. וואי! סער. למה סער? עומר אמר לי. היום! תפסיק לשאול נעליים בבריכה. רפי! חכה, ניתן לו להתגבש ונתן לו לבוא טיזיום. בוא'נה, כולי נצחקתי. יהודה, רפי! איזה קרקע! הוא נכנס בי עם המוח! רפי! לא! רפי! בן, איזה קלוז. עומר, יש לך את הסמכתה שלי. זרוק לו אחת לראש! עומר, רפי, תבעט, רפי! סער, תביא כלי! תאסוף אותי. אלוהים, אני... שי אילן. זה אלוהים שלי. שמה שאתה עוזב אותי. זה אלוהים. שפח. אבל מה זה עוד? רק איך תביא את השנייה? יש לך עוד אחת? איך הוא קשר לי בטריה שלו. וואי, זה רק שלך! אילן! אני מת לדעת מה בטריה הביאה אותה. בוא נקטין את זה ליהודה באמת. שלא יוכל... תרחיק גבר! לפני שיפול תרחיק! לא, באלוהים אני לא דוחה. למה אתה סובל לדחוף אותי הבן זונה? נו מה, אני אקפוץ? אני מרגיש כאבים, אני מרגיש כאבים. איפה? כל הרגליים עכשיו. איפה בדיוק? בדיוק איפה? תסמוך את אני אומר, הוא מפיל את הסל? הוא מסיים? תן משיכה, תן. יהודה, מה זה, איזוליר? סידרנו לך את זה שכל הנעליים יהיו בצד אחד. בצד השני. אתה קופץ, מוסיף ועולה. אתה יודע איזה כיף בבית, תגיד. לא קר לו. אני במקומך כבר נשאר. עליך, ילודה. אין לי, שלי.
איזה כנף, ראית איך הוא נכנס לי? יותר גרוע מלקפוץ בספר תורה. רפי יותר גרוע מרפי קרנפי. בודלר! משפט